בוקר טוב לכם ותודה שבאתם. ברשותכם אשא הצהרה קצרה ובהמשך אשמח לענות על שאלות. אתה יכול קצת לזוז, תודה. חברות וחברים, אני מכריז בזאת שאתמודד על הנהגת מרץ בבחירות הקרובות. אתמודד מתוך מטרה לבנות שמאל ציוני חזק וגאה. הנאבק על דמותה ועתידה של ישראל. אתמודד כי אני מאמין שערכי השמאל צריכים להוביל את מדינת ישראל. כי אני מאמין בדמוקרטיה, מאמין בשוויון, בצדק חברתי ובשלום. ומאמין בחזון מדינת הלאום של העם היהודי, המבצרת את ביטחון אזרחיה, ומעניקה להם שוויון זכויות מלא, לכל אחד ואחת, בלי הבדלי דת, גזע, מין או מגדר. אתמודד מתוך מטרה. מתוך מטרה להיאבק בימין המושחת ובימין המשיחי. החותרים בכל הכוח לשנות את פניה של המדינה האהובה שלנו. אני נחרד ממנהיגים ששחיתותם זועקת לשמיים. ונחרד מיהודים שטופי שנאה וקנאות דתית. שתוקפים את חיילי צה"ל. שמכים ערבים רק הם ערבים, שמשחיתים רכוש ומצבות קבורה, אקט מובהק של פחדנות ושפלות. אתמודד כי כבר לפני 6 שנים, באותו נאום משואה, שהימין בחר לעוות במקום להתמודד איתו, הזהרתי מפני תהליכים אפלים שעוברים על החברה הישראלית ועל מדינת ישראל. תהליכים של לאומנות, של גזענות, התבהמות ושחיתות. תהליכים המאפשרים לפוליטיקאים ציניים להחריד, או מושחתים להפליא. להסית קבוצות בתוך החברה הישראלית, אחת נגד רעותה. וכל זאת כדי לצבור עוד ועוד כוח, כסף וכבוד. אל לנו להקל ראש במעשי נתניהו. אל לנו להקל ראש במעשי נתניהו שאינם נידונים בבית המשפט. יש לו חלק נכבד בשחיתות הציבורית, בהקצנה הלאומנית שעוברת על כולנו. נתניהו בנה סביבו מחנה קיצוני בדעותיו, אפל בערכיו ומסוכן במעשיו. די בשעה קלה במליאת הכנסת, ולחלקכם יש פה שעות ארוכות במליאת הכנסת, על מנת להבין לאן החבורה הזו גוררת את כולנו, את הרוב, אותנו, נגד רצוננו, נגד ערכינו, נגד תקוותינו, נגד חזונה של ישראל, נגד מוסר הנביאים. מול הלאומנות, המשיחיות, האלימות והשחיתות חייב לעמוד כוח נגדי שפועל באותה נחישות ועוצמה. כוח פוליטי שמבין את גודל הסכנה ואת גודל הרגע, שלא מתעסק בנימוסים ולא נבהל מביקורת, שמישיר מבט למציאות ולציבור ומשקף את שראות עיניו. כוח פוליטי שפועל בהתמדה ובאומץ ומביא שינוי. חברות וחברים, המציאות היא קשה. אנחנו מצויים ברגע מכריע, היסטורי ממש. אם נטעה, אם ניכשל, אם נרשה לעצמנו להיות לרגע אדישים, ישראל שאנחנו אוהבים תשנה את פניה, אולי אפילו תובד לנצח. אחרי 38 שנים בצה"ל, ואחרי שהקדשתי את חיי כדי להגן על ביטחון ישראל, זה הקרב הכי חשוב שלי. הכי חשוב שלי ושל כל מי שרוצה שילדינו ונכדינו יבנו כאן את ביתם. וכגודל הרגע, כך גודל האחריות. אלה לא בחירות רגילות. אלה בחירות שיקבעו אם ישראל תמשיך להיות מדינה יהודית ודמוקרטית. אלה בחירות שיכריעו בין הדרך של בן גוריון לדרך של בן גביר.
בין קדמה לחושך, בין סמיכה לחורבן, בין ממשלה שפועלת לטובת כלל אזרחי ישראל, ובין ממשלה שנלחמת נגד רוב האזרחים שלה, בין ממשלה ממלכתית ובין ממשלה שמפרקת את מוסדות המדינה. וכגודל הסכנה, כך גודל האחריות. והאחריות מחייבת. היא מחייבת את כולנו לנהוג בהתאם. היא מחייבת את כולנו, נבחרי הציבור, לעשות דבר שפוליטיקאים מתקשים מאוד לעשות. להניח בצד את עצמם, את האגו שלהם, ואת האינטרס שלהם ושל המפלגות שלהם, ולעשות את הדבר הנכון. כי את הבחירות אין לנו פריבילגיה להפסיד. כי בצד השני ממתינים ביבי, סמוטריץ' ובן גביר, שרוצים לשנות את ישראל ללא היכר. את התסריט הזה חייבים למנוע בכל מחיר. אני מתחייב שמיד אחרי שאבחר להנהיג את מרץ, אפעל לבנות את השמאל הציוני כמחנה גאה ורחב, שיש לו חלק בהנהגת המדינה ומשפיע על דמותה ועתידה. אני מתחייב שבשלושת החודשים שעומדים לרשותי, אעשה הכל כדי לבנות מרץ חזקה, גדולה ובטוחה בעצמה. אני קורא לכם, מכאן, מצביעי שמאל בעבר ובהווה, בואו הביתה. אתם ששותפים לדרך שלנו ולתפיסת העולם שלנו, שרוצים לראות מדינה יהודית חזקה ושוויונית, שחותרת לשלום ולצדק חברתי, יש לכם בית. אתם פטריוטים ישראלים שמאז רצח רבין מספרים לכם שלהיות שמאלני זה להיות בוגד. עשו איקס על הסיפור השקרי הזה ובואו הביתה. אתם שאמרו לכם יותר מדי פעמים ששמאלני זו כללה, הרימו ראש. השמאל הקים את המדינה הזאת, השמאל ניצח פה מלחמות, השמאל בנה פה מדינת רווחה לתפארת. לא אתם צריכים להתבייש, אלא אלה המנסים להשמיד את כל זה ומסכנים את הנס הנקרא מדינת ישראל. אני מתמודד על הנהגת מרץ בשעתה הקשה, ואני יודע את זה. בתוך עמי אני יושב ובתוך ציבור שחרד מהעתיד ובצדק. קשיים ואתגרים מעולם לא הרתיעו אותי.